טוב, בסייעתא דשמיא, סיום שישה סדרי משנה. שיהיה להצלחת ולעילוי נשמת כל הנשמות הנידחות שהן משיעלה נשמתן די התורה הקדושה שהיות תוכלות נשמה. אומר פה במסכת נגעים פרק ב', זה מסדר טהרות, סדר האחרון, אז הוא אומר פה ככה: בהרת עזה נראית בגרמני כה, והכהה בקושי עזה. זאת אומרת שאנחנו רואים שיש כאן שני צבעי הור. אומר פה רבנו ברטנורה, בהרת גרמני לבן ביותר, זאת אומרת שהאור שלו לבן, ובהרת עזה כשלג נראית בו כהה מתוך לבונית יתרה שבבשרו. מה קורה בעצם? הוא יש לו בשר מאוד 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 בהיר, ויש לו בהרת, אבל כיוון שהבשר שלו יותר בהיר מהבהרת עצמה, אז נראית כלבן, אז פותרים אותו. אומרים לו, אדוני, אתה טהור, מסכן. בא אחד אחר, וכהה נראית בקושי עזה, מתוך שבשרו שחור, ומסגירים אותו לבטר בשרו שזה נראה. אם בשרו שחור, רואים כבר שבזמן המשנה, ברוך השם, היו בעם ישראל כל סוגי הצבעים של האנשים. אם בשרו שחור ויש לו קצת בהרת, אז זה מאוד מאוד קצו. אז אומר על זה רבי ישמעאל, אומר, אני בני ישראל, אני כפרתם. דרך אגב, יש רק שתיים בתורה, בתורה שבעל פה שאמרו את זה. אחד, רבי שמעון בר יוחאי במסכת סוכה דף מ"ה עמוד ב', ששם הוא אומר שהוא כפרה לכל עם ישראל. וכאן אנחנו רואים שרבי ישמעאל בן גדול, שהיה אחד מעשרה הרוגי מלוכה, היה דור אחד לפניו, אז הוא אומר, הרי הם כאזכרוה לא שחורים ולא לבנים אלא בינונים. הוא אומר, עיקרם ורובם בינונים. מה אנחנו רוצים ללמוד מכאן? רבי עקיבא אומר פה אבל תנורה, אלא כזכרו שאינו לא לבן ולא שחור. זכרו המין של ארץ, קוראים לו בוש, ארץ ברוש כנראה. תרגום, תאושר שקורא וכך, סבר רבי ישמעאל. דבמה שמתאר האחד, מתארים כולם. ובמה שמתאמה אחד, מתאמים כולם. וקיימה רבי ישמעאל ורבי עקיבא, באחד השיטתה הייתה לנו שיטה אחת. מה השיטה? רבי עם ישראל, אני כפרתן. זאת אומרת שאם בני ישראל זכאים, אז כלל ישראל זכאים. אם אתה מטמא אחד מישראל, אז כלל ישראל, חס ושלום, לטומאה. נכון, איך כתוב שלום במשנה, שאדם יראה עצמו כאילו חצי העולם זכאי וחצי העולם חייב. ואם הוא עושה מצווה אחת, דן את כל העולם לכף זכות, ואם הוא עושה עבירה אחת, שלא יודע מצוות, כאילו גורם שכל העולם כולו עכשיו יהיה בכף חובה, השם שלך. אז פה אומר רבי עקיבא, יש לציירים, זה מה שדיברנו שבוע שעבר, אם אתם זוכרים, סממנים שהם צרים צורות שחורות. זאת אומרת, הציירים היו להם צבעים בזמנו, והצבעים האלה צר צורה. אתם יודעים, ראיתם פעם ציורים שחור לבן? יש בסין המון המון ציורים שחור לבן. והציורים האלה, אתה רואה, ממש יפים, ואתה אומר, איך מצבע שחור על וי לבן הצליחו לתת לך תחושות של עומק וכו'. אז הוא אומר, ויש להם צורות לבנות ובינוניות. מביא סם בינוני ומקיפו מבחוץ, ותראה כבינוני. אנחנו רואים שבעצם יש כאן סוד. מה הסוד? כשם שרבי ישמעאל אמר, עם ישראל הם חצי חצי. אנחנו בדרך כלל, סייעתא דשמיא, רוצים להיות באמצע. אז עם ישראל ממוצעים הם. נכון, דרך כתוב שמה, דרך הממוצע, דרך הטוב. תהיה רשע הרבה, אל תהיה צדיק הרבה, הכל בסדר, אנחנו מסתדרים באמצע. אז אומר כאן רבי עקיבא, ורבי ישמעאל, וכולם מביאים את זה בעניין של בארת, מה הוא רוצה להגיד? הם
הם אומרים כולם, תשמע, האדם הוא בנוי שיהיה בינוני. אבל אם אתה דן אותו לקו חובה, או שאתה מקיף אותו בשחור, אז בתוכו מה יראה לך? שהוא בהיר או שהוא כהה? ודאי שיהיה מה? יראה הצד השני אם אתה מקיף אותו בשחור. אז אתה כאילו לוקח בכוח את מה שבתוכו ואתה מחצין את זה. כן? אבל אם אתה מקיף אותו בלבן, אז מה קורה? הוא נעלם. אני מדבר על בינוני, כן? הוא כאילו נעלם בתוך התמונה. ואם תקיף אותו בבינוני, אז יהיה כבינוני. אז הוא אומר, עכשיו בני ישראל ממוצעים הם. צבע ממוצע. מה זה ממוצע? הם לא מדי כהה ולא מדי בהיר. באמצע. אומר, אם תיקח את האמצע הזה ותקיף אותו בכהה, מה ייראה האמצע? הוא אומר, עכשיו אתה תדון אותו לכף חובה. אבל אם הוא בינוני ותקיף אותו בלבן, מה תראה? שהוא בהיר, אז יהיה לכף זכות. אומר, אבל אם אתה דן אותו לכף זכות והוא לא ראוי לכף זכות, זה כף חובה. אמר הרב טענרני מקודם, שלא להזכיר את הנשמות שלא ביום פקודתם. למה הוא אומר את זה? זה מובא בשאר הגלגולים, שאסור לנו להטריד את הנשמות, כן? חוץ מצדיקים, שואבים, שבאים על הציון שלהם, גם זה הרבה שבתות, הרבה ראש חודש, בלילה, אחרי חצות לילה, יש זמן, כן, שהם אוהבים שבאים להטריד אותם. אבל אדם רגיל, הוא לא רוצה שיבוא לציון שלו. למה? זה מטריד אותו, זה מחייב אותו לרדת. עכשיו הוא נמצא באמצע בית דין, באמצע כל מיני. אנשים חושבים שהבית הדין נגמר בשנה. הלוואי ייגמר ב-11 חודש, הלוואי. אז אנחנו למטה עושים סימן כדי שיהיה להם למעלה. אבל אנחנו יודעים שזה לא מתנהל בדיוק ככה, אז באמת אסור להפריע להם. מתוך דבר אנחנו לומדים כאן במשנה הזאת. מה שאתה מקיף את האדם, אז עכשיו אתה קובע מהו. מקיף, מה אם אני מקיף אותך בדינים, אז אתה יצא ממך, לא יעזור לך כלום. אני אוציא ממך דין, אני אוציא את מידת הדין שבך. אם אני אקיף אותך רחמים, אני אוציא ממך את מידת הרחמים. אבל אם אתה בינוני ואני מקיף אותך בבינוני, אז אני משאיר אותך במידה הבינונית. הכל בסדר, אין לחץ, כן? מבינים את זה? השאלה הרבה, אתה מסתכל עליו, אתה בוחר אותו? איך שאתה מסתכל עליו, כך הוא נראה. עכשיו נולדת פה בעיה. מה הבעיה? במה שאדם מסתכל בחברו, גוזר על חברו שיהיה כפי שיסתכל עליו. זה לא דבר פשוט. לכן אומר רבי ישמעאל, אני כפרתן של ישראל. אני חושב עליהם רק טוב. אז ממילא הקדוש ברוך הוא הדין אותנו לטובה. אומר רבי שמעון בר יוחאי במסכת סוכה, כן? אומר ישראל, מי יום שנברא העולם עד שיבוא משיח צדקנו, אני לוקח עליי הכל. כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. לכן רבי שמעון בר יוחאי, אתם רואים שכלל ישראל ביום הילולה שלו כולם נדבקים ללכת אליו. למה כולם הולכים לרבי שמעון בר יוחאי? למה לא הולכים לרבי עקיבא ביום ההילולה שלו? שילחו מיליון איש לרבי עקיבא, לרבי מאיר אפילו, שזה כמה ימים לפניו, לא מגיעים כל כך הרבה כמו לרבי שמעון. כי רבי שמעון בר יוחאי העז לומר, הייתה לו עזות בקדושה לומר, ישראל, אני כפרתכם. אני לוקח על עצמי את כל העוונות של כלל ישראל עד בוא משיח צדקנו במהרה בימינו אמן כן יהי רצון. למה הוא עושה את זה? הוא אומר כי ישראל לבדן אין להם את הזכות או את התובנה בגלות הזאת, 2000 שנות גלות, הוא היה בתחילת הגלות. ב-2000 שנות גלות ישראל לא מצליחים להבין שאנחנו צריכים לדון כל אדם לכף זכות. על ידי זה שאנחנו לא דנים כל אדם לכף זכות, אז אנחנו גורמים חס ושלום שיהיה יותר צער בעם ישראל. נהפוך הוא. אתה רואה בן אדם בצרה, אחי חרור, מה זה? אז עכשיו, מכאן, מהתורה הזאת, שהיא תורה שמדברת משחור לבן וממוצע, אנחנו יכולים ללמוד כלל. אני מקווה שבעזרת השם שבוע הבא יהיה לנו כאן, בעזרת השם,
ניירות, שאני אראה לכם כלל, יש כללים בלימוד התורה, שאם אתה משתמש בכללים האלה נכון, התורה נפתחת. ואז אתה מגלה בעצם כל מיני סודות וכל מיני אמרות שהקדוש ברוך הוא רוצה לומר לנו, רק הוא קיפל את זה בתוך הדברי תורה. ואם אתה לא יודע להבין מה הוא רוצה לומר לך, אז אתה לא כל כך מחובר, כן? אז פה אנחנו למדים שיש שלוש מעלות או שלוש מדרגות. שחור, לבן ואמצע. השחור הוא צבע מצומצם. הוא שייך למוח שמאל. מוח שמאל הוא מוח מצומצם. הוא מוח של צמצומים, הוא מוח של חשבון, הוא מוח של תהליכים, זה מוח מצמצם. צבע לבן הוא צבע פתוח, נכון? הלבן כמעט אין לו צבע. השחור בולע את כל הצבעים, הלבן מחזיר את כל הצבעים. אז הלבן הוא מוח ימין. מוח ימין, דמיון, חסד, חלום, התפשטות, כן? זה מוח ימין שלנו. וישנו מוח אמצעי. מה זה המוח האמצעי? המוח האמצעי הוא המוח הממוצע בין השחור ללבן. מה רוצה לומר? למה אני צריך ג' מוחות? מה הבעיה שאני אשתמש או בכוח הלבן או בכוח השחור? מה רוצים איתנו? אלא מה היא? אומר שלמה המלך, אל תהיה צדיק הרבה, אל תהיה לבן מדי. ואל תרשע, אל תהיה שחור מדי. דרך הממוצע הוא דרך הנכון. הבעיה היא שלא מחנכים אותנו, לא מלמדים אותנו את האופן של הממוצע. מלמדים אותנו כל הזמן קצרות. שימו לב שקורים דברים, שמענו עכשיו, שבן אדם מצרות, ענייני דיומה, אתם יכולים הכל להכיל בתוך הדבר הזה. אתה רואה בענייני דיומה, שאפילו שעשו דבר שלא קדים, למה להקצין את זה עד כדי הפגנות ומלחמות וסינה? עשו דבר שלא קדים. איך אומרים? תעלים את זה, תבחש את זה בתוך המים, ואת הצבע הזה תמוסס, אל תשאיר אותו מרוכז. אבל ברגע שאתה עושה דין, על דין, אתה מרכז את כוחות הדין. אחר כך אתה מתפלא, אוטובוס מתהפך, משפחה שלא נדע מצרות ברכבת, הולכת, כל מיני סיפורים מזעזעים. זאת אומרת, למה? אנשים בוכים, למה? במקום אחד ישראל עושים דבר ומעוררים מידת הדין, במקום שני, במקום לשפוך על כל זה מים ולכבות את השריפה, שופכים על זה נפט, והשריפה הולכת וגדלה, ובסוף שואלים למה הבית של ההוא נשרף. אתמול היינו בערי ירושלים, הבית ספר שלנו נמצא בבית הדפוס שם. הייתה שריפה, שמעתם? אני לא מאמין. אתה רואה רוח, איזה כוח יש, אמצע הקיץ, תרגיע. רוח חזקה. בלילה אני אומר לחתן, אני אומר לו, תסתכל על השמיים. הרוח בדיוק הייתה הפוכה וחזקה. מה שכל הצהריים הרוח הייתה חזקה לחלות ממש. ראו שמידת הדין שורה ממש. נו, תתפללו שמידת הדין תלך ותבוא מידת הרחמים ויהיה ממוצע. למה צריך מידת הדין בזה? רק מה העניין? וכאן אני בא לסנגר ולא לקטרק חס ושלום, לעולם לא. מה הסינגור הוא? הסניגוריה היא שבני ישראל לימודים לא עלינו לעליכם על דין. אז שמישהו דוחף אותך, האינסטינקט שלך, כשאתה דוחף אותו בחזרה. אבל יכול להיות שהוא דחף אותך כי הוא מיהר לאיזה מקום. הוא בכלל לא הבין שהוא דוחף אותך. אז למה אתה דוחף אותו? אתה דוחף אותו כי אין לך במוח תוכנה שמאפשרת לך לחשוב רגע. להגיד רגע, אני מכיר אותו? לא. הוא שונא לי מתמון של שוק? לא. וכי הוא רוצה ברעתי? גם לא. אז הוא דחף. נו. הוא דחף אותי? הוא לא דחף אותי. הוא דחף. אז הוא רוצה להרע לי? הוא לא רוצה להרע לי. מבינים את העומק הזה? אנשים צריכים להבין. אנחנו צריכים בסייעתא דשמיא להתפלל במיוחד הדור שלנו, השעות האלה, איך אומרים הצדיקים, שהוא כבר לא מעבר לדלת, הוא כבר פה בינינו מסתובב.
אנחנו בזמן שאם עוד דור שכולו חייב, עוד דור שכולו זכאי. מה אנחנו נעשה? וכולו, על דעת הרמב״ם הקדוש, 51% כולו. נכון? אומר הרמב״ם הקדוש בהלכות תשובה. רובו ככולו. רובו ככולו. אם עם ישראל יהיה 51% רחמים, הוא בא. אם יהיה 51% דינים, הוא בא. השם ישמור, 51% דינים, זה אנרגיה לא כל כך נעימה, במיוחד עכשיו קיץ, הם מתחילים תמוז, אב, אלול, נו, לא מספיק לנו, תסתכלו כל מה שקרה כל השנים הקודמות, בחודשים האלה, זה החודשים הכי הכי קשים לעם ישראל. אז מה נעשה עכשיו? האם עלינו להוסיף על הצבע השחור שחור? או עלינו לדלל אותו בכמה שיותר לבן? האם הלבן, עודף לבן, צריכים להשאיר אותו כזה בועט שאנחנו אפילו לא רואים את ההבדל בין הלבן לצבע שאין לו צבע? לא, צריך קצת להכניס, קצת, תכניס תחת כנפי השכינה קצת לתשובה, קצת אנשים, תכניס, הכל בסדר. על ידי שאתה מחבר את הכוחות ומביא את המוח הממוצע. המוח הממוצע, יש מציאות כזאת באדם, יש מציאות כזאת בבריאה כולה. ברוך השם עכשיו, השם עוזר, אנחנו לומדים ביחד עם הרב אברהמי, זוכים ברוך השם, המתקת הסודות של התורה, והסודות האלה לא לשם סוד, אלא לשם פתיחה, שאנחנו נפתח ונראה שבעצם התורה עובדת עם חוקים וכללים. כשאתה לומד אותה, היא מלמדת אותך. אם אתה לומד אותה, היא מכניסה לך מוחות חדשים, תנאי חשיבה, צורת חשיבה, מנגנוני חשיבה שצריכים להניע את התודעה שלך למקום אחר. אם אתה בתודעת דינים, אז אתה רוצה מה? שישארו הדינים עליך והדינים על האנשים שסביבך? ודאי שלא, אף אחד לא נהנה חס ושלום מדינים. אם אתה רואה עודף רחמים, אומר רבנו בחיי, צפה לפגיעה. רבנו בחיי אומר, אם אתה רואה עודף רחמים, יבוא הדין על המקום הזה. מה תעשה? איך אומרים, נשברת צלחת, קורה משהו, תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. לכן כשעושים אירוסים, מה עושים? שוברים צלחת. כשעושים חתונה, שוברים כוס. מה זה? מה בסדר? אין שמחה שלמה. למה אין שמחה שלמה? כי בית המקדש למעלה מוריד דמעות על העם למטה. הוא אומר, אתם בכל דור ודור יכולים לגרום שבית המקדש של מעלה ירד על בית המקדש של מטה. אומר הזוהר הקדוש שלמטה בית המקדש של שלמה המלך, שהוא הבית המקדש ששרתה בו שכינה ושירדה מן השמיים, כן? אומר, הוא בנוי, עומד על תילו. אומר, מי יכול להזיז את האבנים האלה ששלמה המלך? אף אדם לא יכול להזיז אותם. רק דבר אחד יכולים לעשות, שלא נדע מצרות. אנחנו על ידי התודעה שלנו, על ידי התוכנה, אנחנו מכסים את בית המקדש ששלמה המלך בחול, וכמו שקוברים אותו באדמה ולא נראה ביופיו ובתפארתו. בית המקדש של שלמה המלך, תסתכלו, חופרים כל כך הרבה בארץ, מיישרים ערים וגבעות שהיו באים לירושלים עם דחפורים, ומיישרים את הגבעה הזאת, את כל החול הזה שיש על בית המקדש של שלמה המלך, והיה מתגלה. בהפטרה של סוכות מה אנחנו אומרים? שיהיה רעש גדול ויחצה את הר הזיתים לשתיים ממינו משמאלו, והרעש הזה, אומר הזוהר הקדוש, הוא ירעיד את האדמה לקדוש ברוך הוא ויגע בארץ ותרעד, הוא יש לו את הכוח להרעיד, והכל ייפול, הכל האפר יתנער בית המקדש שלמה המלך מהאפר וירד בית המקדש של מעלה להיכנס בבית המקדש של מטה. וכתוב שמה בהרבה מספרי הקבלה, כתוב שהקדוש ברוך הוא נשבע שלא ייכנס בירושלים של מעלה עד שלא ייכנס בירושלים של מטה. אבל איך להיכנס בירושלים של מטה? שירושלים של מטה רוצה רק דבר אחד,
שיהיה בתוך עם ישראל אהבה ואחווה ושלום ורעות בלי בג' החלקים שמהם בנוי עם ישראל. עם ישראל בנוי מציבור. אתם יודעים מה זה לצבור דבר? זה לשים אותו ביחד. אז אנחנו רואים שליח ציבור. השליח ציבור מתפלל בשביל מי? בשביל הצדיקים, צדיק, בשביל הבינוניים ב', ובשביל הרשעים ר'. האם הרשעים אנשים רעים? לא. למה אתה קורא להם רשעים? אותנו, שינו לנו את השפה בזה שאנחנו אומרים רשע, דינו להרוג אותו. אבל הוא לא רשע, הוא לא אדם רע. הוא נמצא עכשיו באבולוציה של הנשמה שלו, הוא נמצא בחלק הנפש. אז מה תעשה? חלק הנפש לא טוב, אבל הצדיק, לכן זה ציבור, צדיק בית פרש. גם הצדיק שיש לו עכשיו נגיד נשמה, הוא חייב שיהיה לו נפש, רוח, ועלה מרכיב נשמה. הבינוני שיש לו נגיד רוח, חייב שיהיה לו נפש, שלהרכיב על הנפש את הרוח. והאחרון הוא נפש. אם תמחוק אותו, חסל את הרייש הזה, לא רוצים רשעים בינינו. אם תחסל אותו, אין לך נפש. יגיד לך הרב קהרן, יש לי את ה... שאם אין נפש אין רוח ואין נשמה, נכון כבוד הרב? אז מה אתה רוצה לחסל? את מה? זה כמו המשל עם ההוא שהיה בספינה וקנה כרטיס חדר אקסקלוסיבי, סגר את החדר. אמרו לו, תדע לך, פה זה סוויטה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, יש לך שתייה, חדר רחצה פרטי, הכל פרטי. הוא בא עם המזוודה, כיוון שהוא שילם סוויטה, אז גם לא בדקו לו את המזוודה. המזוודה נכנס לחדר, הבן אדם היה חולה נפש. שנה תחתיות של אוניות. שנה את זה. עצבן אותו, אז הוא הביא ג'טסון. חיבר בסוויטה, במקום למכונת גילוח, חיבר את הג'קסון. אז נכנס, עשה דוחה לתוך הבטן האונייה, והתחיל לנסה, קברניט, שומע קולות, משהו זר, לא מבין. חבר'ה, מה קורה? הוא רואה, אתם יודעים, יש להם כזה מפלס של האונייה, עם האונייה בפנים ובחוץ, הלוא הוא למעלה בחדר פיקוד. הוא רואה בלי עין הרע, האונייה מתחילה, בטן האונייה, מתמלא במים. רואים במסדרון קצת, אומרים, טוב, אולי הבחור עשה אמבטיה, וגלש לו מהאמבטיה. מישהו יכל לחשוב שיש משוגע שעושה חור בבטן האונייה? מה זה, שילמתי, אה? שילמתי. מה שלי? באו הבריונים, פרצו. למי קראו לפרוץ? למי קוראים? לצדיקים, לבינוניים או לרשעים? אלה שעובדים בבטן האונייה, אמרו להם בואו עם הידיים עם הגריז לזה. למה לא ירד הקברניט? אלה שיושנים שם בין הסגים. הוא לא נופת צופים, כובע לבן, כולו לבן, כן? אם יגבו גריז הוא יקבל לא יודע מה. למה שהוא לא ירד למטה? לא, קוראים לאלה שלמטה. בקיצור, החבר'ה פורצים את הדלת, ההוא עומד להם עם נשק. אל תיכנסו לפה! אומר לו, רבנו, מה אתה עושה? אתה מטביע את האונייה כולה! פרצתם לי לחדר, אני שילמתי על סוויטה. מי נתן לכם רשות לפרוץ לי לחדר? בא לרוב, משוגע לגמרי. אמרו לו, תורידי לו, הכל בסדר. מודיעים בחדר הפיקוד, חבר'ה, יש לנו פה תקלה, ימינה, שמאלה, אחורה, למטה, אין. מה עושים? אחורה פנה, קדימה צד, חוזרים בחזרה. אתם יודעים כמה אנשים יש על האונייה? אלפי אנשים יצאו לקיץ, מה להם וליריות ולקידוחים? מי צריך את זה? אני שואל אתכם שאלה. מי זה שירד למטה לבית הנאונייה, לחורב אותה, ועוד רוצה לראות שם עם כלי נשק? מי זה המשוגע הזה? זה אחד שלא סבל רשעים. הוא לא יכול לסבול רשעים. זה ממוטט אותו נפשית. לשמוע שיהודי, חס וחלילה, עושה עבירה, הוא לא יכול לשמוע את זה.
אז יום אחד מרוב שהוא לא יכל לשמוע, היה עודף סטרילי, לבן מדי, אמר בוא נחסל את הרשעים ונגמור סיפור. שמעתי השבוע מעשה, אני משתף אתכם ואת כל מי ששומע או מאזין. ותשמעו שהסיפור הזה שאני אומר לכם לא רחוק מהמציאות. עם ישראל, כתוב בספרים הקדושים, שאילולי גדולי הדור שיענו תשובה לנבוכים, איך ידעו הנבוכים הדרך ללכת בה? נכון או לא? אתם מבינים מה שאני אומר? כל מילה. אם לא צדיקי הדור שיגידו לנבוכים מה לעשות, איך ידעו הנבוכים מה לעשות? היום אמרו לי, השבוע, אמרו לי שנתקבלה החלטה בכמה מקומות מאוד מאוד חשובים, מאוד מאוד חשובים, שמי שיש לו אייפון והוא בא לבית ההוראה לשאול שאלה, לא לענות תשובה. אתם מרגישים את השקט הזה? אלם קרב. מי ירד לבטן האונייה עכשיו לעשות חור באונייה? מי? אלה שהם בטן האונייה, הם מחזיקים את כל האונייה, נפש. אבל הנפש הזה רוצה קצת להתקדם, מה אתה אומר לו? זה ישן. זה, תמה, זה. מה עשה רבי ישמעאל, היה כהן גדול, נכנס לפני ולפנים 80 שנה? מה הוא אומר? הוא... שילמדו קצת משניות, לא יקרה להם כלום. מה אומר רבי ישמעאל כהן גדול? ישראל, אני כפרתה, אתם יודעים מה מדובר? גדולי הדור האמיתיים שבכל דור, אני כפרתה, מה זה כפרתה? כפרתה זה אומר שאני מוכן ללכת על היהודי הזה. שיהיה לו טוב, אני מוכן ללכת. זה נקרא מסירות נפש על כלל ישראל. עכשיו נהיה אופנה. אנחנו נחסל את הבעיה החרדית, כיוון שאני מסתובב פה אורח בעולם 20 שנה בערך, ואיך אומרים, עסקנו בהרבה מערכות דקדושה, נקרא להם, ופעם זה היה האורך של הגרביים שהפריע לאנשים, ואחר כך זה היה האורך של הפאה שהפריע, ואחר כך האורך של החצאים, ועכשיו זה זה, ועכשיו מצאו משהו חדש להתעלות עליו. אם יש לך אייפון או אין לך אייפון. זהו זה. עד כאן מדידת האדם. זה שהוא שלשל לכיסך $10,000 לפני שבוע, לא מעניין. לא. אייפון. זה באמת לא מעניין, לא מעניין, מה אתם אומרים? אחד יבוא לבית הוראה, יביא את מעטפה $5,000 וגם ידבר באייפון, וישאל שאלה, יתנו לו תשומה או לא יתנו לו תשומה? כנראה שנכון, אני כפרתה. מה יש? הוא רוצה אולי להביא פדיון נפש על זה שהוא מדבר באייפון. אתם יודעים מה מדברים עכשיו? הנוער שלנו שיוצא קצת, הלא רוצים פרנוסה. רוצים שאנשים יעבדו בשביל שהגברים יוכלו ללמוד, לא? אז הם הולכות לעבוד. אבל מה לעשות שהיום הכל מתנהל בזה? מה יעשו? כמה שמחים האברכים שהאישה שלהם עובדת פקידת בנק? שיו, איזה שידוך תפסת, חביבי, מה? עובדת בבנק. אבל אם היא עובדת בבנק, היא צריכה זה, מה לעשות? וחיינה וחיינה. כמה יש בנות ישראל כשרות וטהורות עובדות עם חוץ לארץ, אז מה תגיד? זהו זה. עכשיו, ברוך השם, הסיטרא אחרא הבין מה זה נקרא יהודי טהור ומה זה נקרא יהודי טמא. יהודי טהור זה יהודי שמחביא את האייפון, יהודי טמא זה יהודי שלא, איך אומרים, הוא שכח לשקר, אז הוא בא עם האייפון לשאול את השאלה. מה דעתכם על זה? זה לא מזעזע? יצאנו מחג שבועות. חג שבועות מתן תורה. מתן תורה ניתנה לעבדים. שבט לוי למד תורה, הכל בסדר. למי ניתן התורה? לעבדים, אלה עם ישראל שהיו עבדים, יצאו ממצרים, ירדו מלאכי השרת, כתרו להם כתרי אותיות. על מי כתרו את הכתרים? בני לוי? למדו תורה. היו מנוסעי אהרון, בני קהת, נכון? כל שבט לוי היה
סביב המשכן, אין בעיה. אז מי היה צריך את כל הדבר הזה? מי היה צריך את המתן תורה ונתגלה הקדוש ברוך הוא באש והאר הלילה אלוקים ונעשה כולו זכוכית, ועד היום מי שהולך להר סיני יש שם אבן הסנה? נו, הקדוש ברוך הוא שידד מערכות אלוקים חיים בשביל מי? משה רבנו דיבר איתו במדבר סיני, נכון? שבעה ימים שואלים. אהרון וכל שבט לוי למדו תורה, לא הפריע להם, הכל בסדר. אז בשביל מי בורא עולם בכבודו בעצמו ירד לעולם בנוכחות? בשביל מי? בשביל הצאן והבקר שהיו בבני ישראל, דוגמת צאן ובקר היו, שהיו ברמה אנושית כל כך נמוכה, רמה אנושית, תת רמה. לכבודם הקדוש ברוך הוא ירד מן השמיים, לכבודם עיקה את מצרים 10 מכות, לכבודם, הלו, את העבדים הוא הוציא, שבט לוי, בארץ גושן, הוא רצה להוציא את העבדים, נכון? עם מתוך עם, ותהיו לי, הייתם עבדים, תהיו לי לעבדים, למי הוא מבקש את זה? מהרחוקים, מאלה שלא יודעים. אז כל אחד ואחד מאיתנו צריך להידמות לקדוש ברוך הוא, איך כתוב שם בגמרא? הרוצה להידמות להשם מה יעשה, ידמה לו במידותיו. אתה פוגש יהודי שהוא תת רמה אנושית, אז מה אתה צריך לעשות? להגיד לו, לא, בית המדרש סגור בפני רשעים. יופי, אין בעיה, סגור את הדלת. מה נשאר לך? צו. צדיקים, בינוניים. אבל בינוניים, פעם מהירים, פעם מחשיכים. תוריד אותם גם פה. למה? כל פעם שהוא עושה מעשה חשיכה, תעיף אותו. אז מה נשאר לך? הצדיק. אבל הצדיק לא יכול להיראות צדיק כמו שלמדנו כאן. אלא אם כן, יש צבעים סביבו שמפיקים אותו שיראה צדיק. כי אם תשים 30 צדיקים בכיתה, אתה תראה, יהיו 3 שיפריעו. לא מפריעים, כולם, האליטה של החדרים. קח מהחדרים את כל השקטים, הבונבונים החמודים האלה, שים אותם כולם בכיתה 30 ילד. אף אחד לא יפריע, כולם יהיו ככה. השם עשה שיהיה ציבור. תמיד שצוברים אנשים, תמיד בכל כיתה, בכל מצבור, בכל אוטובוס, בכל... תמיד יש צדיק, רשע, בינוני, ממצע. למה? שהשם ברא שיהיה נשמה, רוח ונפש. עכשיו תשאל שאלה. בלי נשמה, יכול עם ישראל להסתדר? נפש. יהיו כולם צאן ובקר. יכולים להסתדר? נפש, יכולים להסתדר. בלי רוח, נפש, יכולים להסתדר. בלי נפש, אי אפשר להסתדר. לא קיים. למה? כמו האדם. בלי אצבע, אתה יכול להסתדר. נכון? נשרף לו הבשר, עושים לו רטייה. אבל תוציא מהאדם את כל העצמות. את השלד. את הנפש, תוציא מהבן אדם. תגיד לו, לא, אין בעיה, אתה לא צריך עצמות. הוא יכול להתקיים? אפילו לא שעה אחת. מה זה בא ללמדנו? בא ללמדנו שזה צריך להיות בדיוק הפוך כל המצב. המצב צריך להיות שדווקא בשעות קשות ולא נוחות אלו שעוברות על עם ישראל, תשמעו, קורים דברים מוזרים בעולם. זה לא בגלל סתם, אנחנו עם ישראל זה הנשמה של העולם. אבל גם כשאתה מסתכל תוך הנשמה, גם מי מתחלק לשלוש? אנחנו לומדים פה בעץ חיים, ברוך השם. סיימנו ספר ראשון, שבות. עשינו סיום ספר ראשון. שם מסביר בסוף של ספר ראשון, מסביר שכל איבר בגוף מתחלק לשלוש. חוץ, תוך, פנים. נשמה, רוח, נפש. כל איבר ואיבר. תוציא את הנפש, מה יקרה לך? אין איבר. אז דווקא עכשיו, דווקא עכשיו, ועוד אנחנו רואים מחז"ל, שזה לא פשוט,
תמיד צריך ג' מוחין. למה? אם בן אדם יש לו שתי מוחות, כמו שהתוכנה שלנו עובדת, או צדיק גמור, או רשע גמור, יש תוכנה שלישית הממצעת בין שתי הקיצוניות האלה. התוכנה השלישית הזאת היא צריך ללמוד אותה כמו שאדם לומד את התוכנה של לדון את עם ישראל לקו חובה, וכמו שאדם לומד את התוכנה של לדון את עם ישראל לקו זכות. אתמול הייתי בדרשה בירושלים. אני לא יודע מה היה שם, איזה טריק. לא יודע מה היה שם. היה שם משהו מאוד מוזר. כי אני ישבתי כאן, ישבו אנשים, וגברת אחת ישבה מולי, היה לה, היה לה כזה פנקס, כל הזמן רשמה, והיו לה שאלות יותר מדי חכמות. יותר מדי, לקחת אותי לקצה התארה, לקחת אותי לקצה הקדושה. אז היא אומרת לי שם תוך כדי, אדוני לא כועס על ארגון בצלם? אח שלכם לא פייר. אמרתי לה, סליחה גברתי, מה זה? אמרתי לי, מה? אתה לא יודע, מה זה? אמרת, תראי, כרגע אין לי זמן פנוי להבין בזה. אם את רוצה להסביר לי מה זה, אני... לא, לא, לא צריך. המשכתי לדבר על אהבה, שלך, אהבת ישראל, אתם מכירים אותי. ואז היא אומרת לי, רגע, רגע, יש לי שאלה. ושופטי הבג"ץ אינם נידונים למיטה אצלך? אמרת, אני אגיד לך את האמת, את מכירה שופט בג"ץ? היא אומרת לי, לא, לא, תעני לי שאלתי. אמרת, אני מתנצל, לא מכיר. באמת, אתה יודע שקיימים אנשים כאלה? אמרת, אני שמח בשבילם מאוד. מה את רוצה? בקיצור, אני לא מגזים, חצי שעה. אז היא, עכשיו, איך אומרים, היינו בסרט, הבנו את הסנריו. אז בסוף אני אומר לה, אני יכול לשאול אותך שאלה בבקשה? כן, כן, ודאי, ודאי. אמרתי לה, מאיפה יש לך זמן להתעסק בכל הרוע הזה שאת מספרת לי עליו מסביבך? יש לך בעל, ילדים, הורים, אחים ואחיות, ידידים. אמרתי לה, העולם המודרני עושה שבפייסבוק יהיה לך מיליון חברים. ואתה בטוח שאתה מלך העולם. אמרתי לה, מי? אמרתי, השביל פעם מול המחשב, ותגידי למיליון חברים באותו יום, כל אחד רק ימסור לך איזה תמונה. את יכולה ביום לראות מיליון תמונות? סתם, אני שואל אתכם שאלה. בן אדם מסוגל לראות ביום מיליון תמונות? יכול לשמוע מיליון דשים? יש גבול אנושי, יש גבול. אמרתי לה, אז הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, ואהבת לרעך כמוך. הוא ברא אותנו במבנה חברתי, שאתה יכול מקסימום לתת יחס לאשתך, לילדים שלך, להורים שלך, מתחיל להיות לחץ של זמן, האחים שלך, זה בכלל כבר נהיה מותרות, מי שיש לו עודף זמן. אמרתי לה, אבל איך לאדם יהיה עודף זמן? 8 שעות ישן, 8 שעות עובד או לומד, ואחר כך הוא צריך לאכול וצרכים ועניינים וזה. אמרתי לו, מה יעשה? כל המי יגע לך בשפופרת? יתבשל לו כל המוח? אז היא ככה, התחיל להיות לה לא נוח. אמרתי לה, רבנית, אנחנו משתדלים לחיות את המימד הכי קרוב למציאות. והמימד הכי קרוב למציאות, רק שם יכולים לחול החוקים האלה. אתם יודעים למה? כי זאת תורת חיים, שבן אדם חי בממדים מדומיינים, מפונטזים, שיש לו פייסבוק ויש לו אני לא יודע מה, אז מה אכפת לו לדון את כולם בקו חובה? מה אכפת לו? יגיד, כולם שקרנים. מישהו מרגיש בזה? אתה מאחורי מסך, בתוך חדר סגור, עוד מעט יתחילו, אתם יודעים, באירופה, בארצות הברית זה כבר אופנה, בניו יורק וזה, אבל באירופה כבר מתחילים ללמד אנשים לגור בדירות 15 חדר, 15 מטר. לאט לאט, בדרום תל אביב כבר התחילו ללמד סטודנטים בשביל מה להתחתן, זה זווה להתחתן, בשביל מה לילדים. אז הבן אדם בסוף, אתם יודעים מה יהיה לו? יהיה לו כיסא, שולחן, מחשב, הכיסא עוד נפח מיטה,
ואם הוא עושה פליק פלאק לאחור, הוא נכנס לתוך אמבטיה בשירותים חוזרות. יקרו באיקאה כאלה, כן, דירה, רק מה, מנהל מקרקעי ישראל, אוי ואבוי, יחוקקו חוק המחוקקים, שמי שיש לו דירה בגודל ארגז חול, אז זה כבר השתלטות על קרקע מדינת ישראל, יביאו לו שוטרים, יפנו אותו עם יסב, הוא יקבל מכות רצח, אז כן, רוצה לאכול, לשתות, לישון, מה? אז מה יוצא מזה? יוצא מזה שמי שלא עלינו לעליכם חי בחיים דמיוניים לחלוטין, אז הוא מחוקק לנו תוכנות שגורמות לנו לשנוא. את מי אתה שונא? את מי אתה שונא? תגיד לי, איך קוראים לו? איך הוא נראה? ישבת פעם איתו, דיברת איתו פעם? באותו זמן אתה יכול לאהוב מישהו. זה מה שאמרתי לה. אמרתי לה, אתה יכול עם המוח שלך לשנוא עכשיו דבר שאתה לא יודע מה זה. אני שונא את כולם, מה קרה? הצבעות באינטרנט וזה. הורידו את מחיר הקוטג' בבו. כאילו, מה, אנשים לא נורמליים. אתה יודע כמה דיו, כמה חשמל נשפט על המילקי הזה ועל הקוטג'? מה רוצים על החיים שלנו? תן לחיות, תן לחזור הביתה. אנשים גרו שבועיים ברחוב בשביל מילקי. כן? יצאו להפגנות, שיהיה, יש אחד, צ'ינג צ'אנג צ'ונג, לא יודע איך קוראים לו, סיני אחד, הוא אחד מהזה, שאני הייתי הולך הרבה לסין, אז הוא הקים שם עמותה ענקית, אתם לא מאמינים איזה, הוא היה משלם משכורות לסינים שמסכימים לא להיות עבדים. אז שואלו אותו, מה קרה לך? מה זה הדבר? הוא אמר, תשמעו, היום יש טכנולוגיה. מי שעובד 8 שעות בהייטק, או לא משנה במה, הוא לא עובד 8 שעות. כי הוא לוקח הביתה את המחשב נייד, אתה רואה אותו באוטובוס, הוא על האימיילים, וואי-פי בכל מקום. הוא, יש לו אייפון, באייפון הוא מקבל כל הזמן. הוא אומר, אנשים עובדים 20 שעות ביום, וזו הסיבה שאין להם פנאי לחיי חברה, להקים משפחה, לאהוב את הילדים, עבדים. אז הוא הקים שם ארגון ענק, אתם לא מבינים, עשרות מיליארדי דולרים, שיתנו כסף לאנשים שמסכימים לא לעבוד יותר משמונה שעות ביום. מה זה הדבר הזה? תגידו לי, זה לא דמיונות? עפים ביטים באוויר, צ'ו, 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 צ'ו. בסוף תשאל שאלה, מה נפקמין? אפשר אפיקוימן לעשות מהביטים האלה? כל העולם מכיר את כל העולם, נועה בראבו ו... תכלס, כלום. למה? כי זה בעולם הדמיון. זה בעולם שלא קיים. לחינכו לנו את המוח, מתכנתים לנו אותו, על פי עיתונים, עולם לא קיים. אתה לא יודע מה... מי אמר לך שמה שהוא כותב אמת דבר ראשון? שתיים, מי אמר לך שהוא בחר להגיד לך שמו שהוא אומר לך, איך אומרים, על דעת העליבא דאמת? יש לו כוונה. הוא יודע למה הוא אומר לך במשך כל השנה שוטף לך את המוח באיזה עניין, נכון? אז מה אתה עושה? אתה מסכים לשעבד את המוח שלך לתוכנות לא קיימות. חוץ מיום אחד בשנה, יש בחירות, ואז ברוך השם, דורכים על הרבנים ברחוב, אין שום בעיה. אתה הולך למטה הבחירות, אתה אומר להם, למה הפרצופים של רבנים על... זה ג' כולה כמה כיסאות מאור בכנסת, נגמר סיפור, לא רוצים, נקנה לכם כיסאות, נגמר סיפור. תמונות של רבנים, והילדים דורכים על זה, והנערות דורכות על זה, אחרי כמה כאלה, איך אומרים, איך אומרים זה, קמפיינים של בחירות, אחר כך אתה שואל, למה רמת יראת השמיים של האנשים ירדה? כי בן אדם לא עלינו להליכים שדורך על התמונה של הרב שלו, זה קשה מאוד אחר כך להיות ירא שמיים. בן אדם שמדברים איתו תוכנות דמיוניות שקריות והוא בא למייסה, מבקש עזרה, הוא חוטף, הוא לא מבין למה. אומרים לו, מה, לא קראת במבשר, ואני יודע מה, כל מיני עיתונים? אתה צריך לקרוא עיתון, הילדים שלי מסכנים.
אומרים להם בבית ספר, חייבים לקרוא עיתון. ויש עיתון מסוים שחייבים לקרוא. כי אם לא קוראים את זה, לא יכולים לעשות שיעורי בית. כן. אני אומר להם, אבל לילדים שלי אין לי בבית לא עיתונים ולא רדיו ולא מחשב ולא כלום. מה אתם רוצים מהם? אדוני, תעשה מנוי. ואם יקראו את העיתון השני? אס מלהסגיר. אתה לא מתבייש? לא. זה עיקרי היהדות והתורה נמדדים פה. אנחנו חיים בתוכנה מדומיינת. מומלץ מאוד לחזור ללמוד את התוכנה האמיתית, הקיימת. להכניס לנו מושגים של תורה בראש. מושגים שמתוך לימוד התורה אתה מגיע למוח האמצעי השפוף הזה שהוא מוח האהבה. הוא מוח ואהבת לך כמוך. הוא מוח של שמחה. הוא מוח של דן כל אדם לקו זכות. זה רק על לימוד התורה בהגיעה. אפשר להגיע לאן המוח האמצעי הזה שהוא נוזל שקוף שאף אחד לא מבין מה יש בו. היום יצא לי מהחוכמה הזאת שאני בעזרת השם משתף אתכם, יהיה כתוב יפה, אני אראה לכם דפים. יצא לי דבר מאוד מעניין. שתי ה'ים בשם הוויה. ה'1 עליון ו'1 תחתון. ה'1 בינה ו'1 מלכות. מוח ימין, מוח שמאל. אבל התיקוני זוהר הקדוש אומר שהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו על ידי בתישות אור. יוד ורב. איך הוא בוטש בניצוצות? איפה הוא בוטש? באמצע פה. באמצע פה, שיהודי, התפילין שלו, שהוא מניח כשרות, והתורה שהוא מקבל זה תורה של אהבה, אהבה זה אחד. יוד, עוד אחת, נקודה אחת קטנה, שממנה הכל נמצא. מה זה הנקודה הקטנה הזאת? זה יוד חוכמה קדומה. היא בכל, היא ראשית כל, והיא אחרית כל, והיא בכל מנעלמת מכל. מה זה? זה המוח האמצעי שלו. מי שהמוח האמצעי שלו סתום, מסכן. אין לו גשר בין מוח ימין למוח שמאל. הוא לא יכול לעשות את האמצע, הוא לא יכול למצוא מהאמצע של דברים. הוא או קיצוני בשחור, או קיצוני בלבן. אבל אי אפשר לחיות את הקיצוניות הזאת. לכן אומר רבי ישמעאל, כהן גדול, שכהן, אתם יודעים מזה, זה שמביא לפני ולפנים, שמכניס לקדוש ברוך הוא, שלוקח את הקורבנות, מביא אותם לפני השם. מה זה הקורבנות האלה? זה מה שיש פה. שאדם מקרב לקדוש ברוך הוא את הממוצע בין שתי הקצוות. מי שמסכים להכניס לתוך המוח שלו את התוכנה הקדושה, של אהבת חיים, אז הבן אדם הזה יש לו עונג. הוא חי מציאות. והוא חי את המציאות באופן אליבא דאמת. למה? כי הבן אדם שהוא מדבר איתו, הוא רואה אותו. אתם יודעים, היה הרב אוירבך בירושלים, האבא של הרבני אוירבך של היום, היה צדיק גדול, ובזמנו התחיל הטלפון. יופ. אז הוא אמר, אולי הרב יברוב יאמת לנו את זה, הוא אמר, אני לא מוכן לדבר בטלפון. אמרו לו, למה? הוא אמר שבן אדם שואל שאלה בהלכה, צריך לראות את הפנים שלו. הוא לבן, הוא נינוח, הוא בלחץ, הוא מה? אז הוא אמר, רוצים לשאול אותי? שיכנסו, דופקים בדלת, נכנסים, שואלים. היה? רב אוירבך הזקן. נו? יש בדור שיבה שלא מוכן לענות בשיתוכים רק אם באים אליו מוכנים ומפנים. הרב, אתם יודעים כמה גזרות מוות נגזרות בטלפון בגלל הסיבה שהרב אומר עכשיו? אתה יכול לענות, קשור אליי עכשיו, ברוך השם, השם יעזור. שליבת הגיעה לפרקה, אז אמרו לי, שלח לנו בדואר תמונה. אמרתי, תביא לפה את הבחור שאני אראה אותו בעיניים. אני יריח את הריח שיוצא ממנו, אני אדבר איתך. אז מה זה שלח את התמונה? ואתה יודע מה, אתם צוחקים. אם זה היה נגמר בלשלוח את התמונה, יכול להיות שאתם מסכים. אבל אחר כך אני שומע דשי מהילדות שלי שכבר התחתנו, לא רוצה להגיד לכם מה עושים עם התמונות האלה.
אתה ואני. חשבת על זה? מה, הבת שלי יפקת? איזה יודע מה? תביא תמונה. איזה אחת רוצה להתנקן, עושה שינוי בתמונה, למדה, ברוך השם בית יעקב, איבה פוטושופ, במקום לעשות קורס ב-400 שקל, עשתה ב-24,000 שקל. לא קרה כלום, זה הנחה לחרדים. ואחר כך השתבח שם עולד. סורקים את התמונה, ו... וסורקים. סורקים. רבותיי, אני אומר לכם, אני איש של אהבה. אבל אני אומר לכם... יש רמב״ם שאומר שהמינים והאפיקורסים, יש כמה חדים שכתוב שמצווה לסנותם. שנאמר, אלון משנאך השם אסנה, מפחד פתל. הרב אומר טוב, תמשיך, משנאך השם אסנה. בדורנו אין מינים, אף אחד אין טיפת שכל לסנות את הקדוש ברוך הוא. איזה אפיקורס אתה מכיר? לא, לא, אני אומר, אני אומר. איפה הם? תביא אותם לפה, אני מחכה להם כבר 30 שנה. יש אפיקורסים? איזה אפיקורסים יש? הרב, אתה יודע מה זה אפיקורסים? הוא נפטר כבר, הוא כבר לא חייך. מי זה עכשיו? מה, אפיקורסים? הוא אמר יוסי זריד, אמרתי לו נפטר. הרב, הבן שלו חזר בתשובה. לא הבן שלו, זה בא עליו. שואל אותך שאלה, הבן שלו חזר בתשובה. אבל אני קראתי ספר עליו, שהיה כתב מה הוא עבר, אסור ל... די, נו, באמת. הוא היה במלחמה. הוא עבר מוות פני. הוא ראה את הכל, הוא אמר, אפילו שראיתי... אני יכול לשאול שאלה כל דבר? רגע, חיים, חיים, תרשה לי, תרשה לי, הרב, שאלה. שאלה, דיברת איתו פה? אפילו ראיתי אותו עכשיו. תבין מה אתה עושה? התוכנה עובדת. הרב טהרני, אתה גדול הדור בתורה. התוכנה מצליחה לגרום לך לדבר על נפטר, לא הכרת אותו, לא ראית אותו, ומה אתה אומר עליו? אולי הוא בגן עדן. עכשיו, מקודם אתה אמרת בעצמך, אל תקרא לנשמות שאולי זה מזיק להם. אולי הוא עכשיו יושב בגן עדן, ברם זכה הבא, הוא נולד ממנו, טיפה ממנו, הבן שלו ברוך השם, יהודי, תלמיד חכם גדול. למה הוא רוצה שהבן שלו רוצה שידברו על אבא שלו אחרי הבחירה שלו? דרך אגב, אם הילדים חזרו, זה חייב להיות שזה היה... כתוב ברם זכה הבא, מה זה? לא, גם זה חייב להיות שזה היה... הם נולדו מהגרעין הזה, מה השאלה בכלל? אבל אני אומר לכם, מה הבעיה? למה, אתה רואה הרב חיים, למה אני לא נכנס לביקוחים? כי זה תוכנות שעובדות צדיק. זה לא באמת הרב טהרני, אני שונא את הבן אדם הזה, הוא לא יודע מי זה הערך. ראית מה הוא אומר? אני לא ראיתי אותו אף פעם, לא יודע מי זה. אז הוא לא שונא אותו. אבל התוכנה היא עכשיו לדבר רע נגד. הרב, מה אתה יודע מה הוא עשה דקה לפני שהוא נפטר? אתה יודע שהוא נפטר מהמחלה? אתה יודע איזה איסורים הוא עבר? תשאל את הרב פירה, הוא יספר לך מי זה יוסי שריד. אני יכול להגיד לך מי זה? דבר שאתה לא יודע, כי לא פרסמו לך את זה בתוכנה. לפני כמה שנים, אולי 15-16 שנה, הרב פירר כבר לא יכל לבד יותר, הבן אדם פשוט לא התמוטט. אז הם התארגנו בעולם החילוני של האפיקורסים והמינים, שהם לא יודעים עוד אחת בתורה, וכשהם יודעים עוד בתורה הם מיד בעלי תשובה, לא משנה. הם התארגנו כולם, כל הבניין הזה שמשרת היום את החרדים, נקנה בכסף חילוני בגלי צה"ל. ואתה יודע מי היה השדרן הראשי? עזר מציון, אם אתה כבר רוצה לדבר על הרב צ'ולק, תקשיב, הרב צ'ולק הצדיק הזה עשה עזר מציון בעליית גג של הבית שלו המסכן. אבל קרס, כמה אתה יכול? אין עוד פניות דופן. אתה יודע, יש לו אחד שם, אחד, הרב קוראים לו חיים משהו, לא זוכר. היהודי הזה, הוא עושה קשר חוץ לעזר מציון להביא כסף, כי צריך בריכות שחייה, וצריכים לציבור שלנו, הנץ, אתה מכיר את זה? הציבור שלנו. אנש. אנש. מי מביא את הכסף? חיים. מי? הרב, אתה יודע למה? אני אגיד לך למה. כי אנשים של דורנו, תן לו רק הזדמנות לקדושה. תראה איך הוא קופץ. כי ישראל, כולם בני אברהם, יצחק ויעקב, קדושים וטועים. אם אתה רוצה פעם, אני מוכן לרדת איתך לדרום תל אביב, טיול.
נעצור ברחוב אנשים, רסטרות, קוקויים, קעקויים, מה שאתה רוצה. נעצור אותו שנייה בתיילת שם מול הדולפינריום, נגיד לו, רבנו, שב איתנו את הגב. אתה רוצה? אני מוכן גם להזמין לך גלידה עליהם. הרב, הרב קרליבך אמר שבן אדם חוזר ומוחלף, עייף הביתה, אז אם הוא מגיע לחבר שלו, הוא אומר לו, תתגלח, תדבר איתי. אם הוא חוזר למשפחה, הם שואלים אותו איפה היית. הוא אומר לה, בן אדם שחוזר בתשובה, במקום לשאול אותו איפה היית, התגעגענו לך, אומרים לו, מה זה, אתה מלוכלף באווירות, אתה לא ככה מקבלים בן שחוזר הביתה. אני אומר לכם, תקשיבו, זכינו, ברוך השם, אתה יודע מה, אני אעשה לך משהו יותר טוב. במקום ללכת לדולפינריום וזה, קיץ עכשיו, לא יודע מה, אנחנו בלי נדר, נתקשר עם ה... אס מי להזכיר, אני מפחד שלא יענו לי, לא ירצו לדבר איתי יותר, שם מרחם. אין לי כלום אני ברוך השם, חף מפשע, אבל מה לעשות ש... יש לי משפחה במגזר הצרפתי שעוזרים לי. והם מקבלים הודעות מכל העולם, צריכים עזרה, אנשים ישועות. אני מבטיח לך, אני מוכן ללכת על גחלים. שבחיים שלהם, המכשיר שלהם, לא היה בו טיפה של יפה, טיפה. פיקסל אחד לא טוב לא היה. מה, כל האנשים סוטים? כל האנשים חולי נפש? כל האנשים מלוכלכים? אבל במה שאתה פוסל, במומו פוסל. אתה, אם היה לך את המכשיר הזה, היית סוטט, חולי נפש ומלוכלך. אבל זה לא אומר שכולם כאלה. זה רק אתה כזה. ולכן אתה פוסל במום שבך. מה קרה? המציאו את הדיו והמציאו את הדפוס, היה חייב להיות עיתון חרדי. למה? חס ולהזכיר שיראו בז'בוטינסקי ידיעות אחרונות. טוב, נגמר מעשה הדיו, עכשיו נהיה מעשה המחשב. אף מלהזכיר מסך בתוך בית. אתם יודעים פעם האדמור מביז'ניץ, הפני יהושע, יצא מהבית הדין, והוא היה אחרי שבאו העסקנים האלה, הפוסל במומו פוסל, וצעקו נגד המחשב, צרחות, איומות. אז הוא יצא, והוא חתם על איזה כתב, איך אומרים, גזר דין מוות לעם, חתם על הכתב, וכשהוא יצא, הוא ראה את המזכיר, יושב, עובד על המחשב, מה לעשות? התחיל לצעוק! מה זה? נסגור את הבית הדין מיד! מה הולך פה? אמרו לו, כבוד הרב, זה צריכים את זה לבית הדין? איך נוציא לכבודו את הניירות? תוציא את זה, לא רוצה! אמרו לו, מה אתה רוצה? שנכתוב בכתב יד? מה? עד שהרגיעו אותו. אמרו לו, לא, זה אנץ. זה נישטוך. זה אנץ. צרקית אזך, הפרומר אזך. מה, אתם לא מאמינים מה אומרים לילדים בכיתות? אמרו לילדות שלנו, שאם נכנס הביתה של ההורים, או אחד ההורים יש לו כזה, לא לדבר עם ההורים. אתם יודעים מה מדובר? מותר ליהודי להגיד לילד, אל תדבר עם אבא שלך ואמא שלך? מה, הילד עכשיו נהיה השופט של ההורים שלו? ותארו לכם שיש כמה ילדים מסכים נפלו בתוכנה הזאת. זה הלכות כיבוד הורים, שם ישמור. מה קרה? אז מחר אתם יודעים מה יקרה? הלו הכל, בורא עולם צוחק עלינו מלמעלה. הוא אומר, אם אתם לא יודעים להתנהג, אני אתן לכם את זה במסובבת, יהיה יותר טוב. כבר יש כזה, שתדעו מה שאני אספר לכם, כבר יש. לוקחים מזרק, מזרקים. או באוזן, טיק. עכשיו אתה שומע את המחשבות שלך, ואתה גם שומע את האייפון בדבר. תוך המוח. מה קרה? רגע, יש לי שיחה. אתה עושה לחיצה ככה, אתה עושה ככה? טיק, זה עונה. אבל אני לא צוחק, כבר יש כזה. מה נשמע, מוישה? איך אתה מרגיש? אתם לא רואים אנשים לפעמים עושים ככה? מזל שיש ניירות, זה גם היה פעם מוקצה. מחמת מיוס! שמים משקפיים שחורות, הבולש 770. מה
שטות האלה. מה יעשו אז? יגידו כל יהודי טוב, קורטים את האוזניים, יאללה. אם כבר, מה אתה צוחק? יקרטו לאנשים את האוזניים. אתה לא בא עם אוזניים פרוטות, אתה לא נכנס לחדר. מה אתה אומר, אה? יהיה כזה יום או לא? אתה יודע מה יפה? שהטכנולוגיה הולכת כל כך מהר, אני עכשיו מעדכן את החבר'ה, כי הם רואים אותי ביוטיוב, והולכים לספר לרב קליין מה אני אומר בשיעור ביום חמישי. הלא אסור לראות יוטיוב. אבל זה הפויסל במופויסל, חייב קצת לפסול, לבזול. אל תדבר. כן? אז הם יבואו, מייקרוסופט הכריזה שלא יהיה מייקרוסופט, לא יהיה וורד 11, לא יהיה. מפסיקים לפתח את התוכנות של וורד. כל חבילת אופיס נגמר. למה? מיליארדי מיליארדים שאי אפשר לספור בכל העולם כמה כסף זה. בגלל שהעולם עובר למחשבים ביולוגיים. תוכנה לא עובדת. תשמע הרב, מחשבים ביולוגיים. זה כבר פיתחו בטכניון כאלה. מדינת ישראל ראשונה בעולם בפיתוח מחשב ביולוגי. עובד במהירות של צמח במקום לעבוד במהירות של אבן. אתה יכול להבין את השיפור? הנה, תעשה ככה, אתה צודק, אני יודע מה זה. אני אגיד לך מה זה. זה אומר שכשאתה תרצה לכתוב את הספר התרזות אהבה שלך, אתה תישאב עם הרב סלטון, ולפני שאתה תגיד לו מה אתה רוצה להגיד, יהיה מסך קטן שיגיד לך שלא תתבלבל בין מה שחשבת למה שאמרת, זה כבר יהיה מוצג על המסך. ואז תגיד לו, אבל סלטון, תראה, אני חושב שצריך לפרש חד, לא אחד, אלא שמח. טו-טו-טו. יעשה לך באדום, מילון אבן שושן העברי, אומר שחד זה אחד ולא שמח. עוד לא דיברת עם הרב סלטון, כבר ישגע אותך. אבל אז, אם לא יהיה לך את זה, לא תוכל לקבל שירותי קופת חולים. כי את התור, הם לא רוצים שאנשים, כל היום יש מרכזניות שזה חבל על הכסף, בני אדם, שלומה, אז יעשו הכל ממוחשב. רק היום המחשבים איטיים מדי, אז הם לא עושים את זה, אבל כשיהיה מחשב ביולוגי, הם יעשו את זה. ולא יהיה לך בית. והכי יפה שאסור שיהיה כסף, כל הכספים יעברו רק דרך מחשב. מה נעשה? נחזור כל אחד לגדל בגינה, אחד עץ של שסק, אחד עץ של תפוז, ואם נרצה, איך אומרים, לחיות כמו בני אדם, אני אתן לך קצת תפוזים, אתה תביא לי קצת שסק, כל אחד יהיה לו 7-8 תרנגולים, ייתנו לו ביצה פעם ביום, כן, יהיה נחמד. חמור קטן הנהיגה, אבל... בשביל מה עושים את כל זה? בשביל בסוף, בסוף, אחד מהם יגיד, אחד מהם, השקוצים האלה, שקוראים להם שקוצים, המפתחי טכנולוגיה, אחד מהם בסוף יגידו לו, דרך אגב, החברות בארץ של ההייטק הכי הכי מתקדמות, שייכות לחרדים. איך הם זה מסתדרים, אני לא יודע, אבל זה אומרים, זה מילה פרנוסה, הכל יסתדר. אני גם זה פרנוסה שלי, מה? עליי לא רוצים לרחם? פרנוסה. הרב שניידר, ממה יחיים מסכן? מה אתה צוחק? פרנוסה. אז יחזרו ויגידו, רבי עקיבא אומר, יש לציירים סממנים שהם צרים צורות. הרב, אז בסייעתא דשמיא, יהי רצון, שלפני שזה יהיה מוזר מדי, אנחנו צריכים להגיד לו, ותע בליבנו את התוכנה הנפלאה הזאת שנקראת ואהבת לרעך כמוך. Windows 2017 ואהבת לרעך כמוך. די עם השנאת חינם המטופשת הזאת. לאן זה יוביל את עם ישראל? לעוד אסונות ועוד אסונות. שמענו מהרבי אברו שחודש לפני פטירתו של הרב רוזנר זצ"ל,
אז הוא עלה, הייתה שם ברית. אז הוא אמר לו, הוא לא יבוא. יש שם עדים, רבנים שמעו את הרבות, אמרו, הוא לא יבוא. אז הרבי אמרו, לא יבין מה הוא רוצה באמצע ברית, אולי אליהו הנביא לא יבוא, מה הבעיה? אז הוא אמר לו, הוא לא יבוא. סוף ימיו של הרב אוזנר. מי לא יבוא? משיח. הוא לא יבוא. למה? שנאת חינם. אנחנו ערב, כבר די. קיבלו מי ששנה הבאה תתקבל לסמינר והתקבלה, ומי שלא, בוכות אמהות, משפחות שלמות. על מה לא מקבלים? אמא שלהם חצאית ארוכה, שלא תעיז לנסות להירשם. אמא שלהם כיסוי ראש. כן. גם בגלל זה, גם בגלל זה, כיסוי ראש לא מקבלים. לא מקבלים. הצביעו ככה. רק פאה, חביבי. יש מקומות? אין. אם האמא עם כיסוי ראש, הילד לא יכול להיכנס לחדר. בלי שום סיבה לא מקבלים. הבת שלי, בלי שום סיבה. ישבתי איתו, אמרתי, תגיד לי סיבה אחת למה אתה רוצה לקבל את הבת שלי. אין. לא, זה לא אני. זה עבד. אתה מהוועדה. אז תגיד לי, מי לא? לא, זה עבד. בסוף הוא קם והלך, אמרת, אני נשאר פה, אני פשוט נשאר פה. נכנסנו לבית שעולמנו, אמר, אחרי שהכנסנו, ישנו. למה אתה לא רוצה לקבל? תגיד לי, מה? בסוף, אמר, אני אסתדר לכם, אסתדר לכם, אז אבל לא נעים לו, אמר, הוא אסתדר לנו איפה שהלכנו, אז הוא אסתדר לנו בסמינר אחר, אבל לא משנה. אבל הנקודה, אין לי שום סיבה. כמה? נקודה מצוינת, משפחה מצוינת, הכל מצוין. למה? לא. בחורה חרוצה. חביבי. אנחנו צריכים פה לא... אין שום סיבה. בכנסת. אתה רוצה את הנשק להרוג אותם? לא. הכל מצולח. עזוב, זה אין שאתה גן. מי הליכוד? זה השתול שאתה גן. אתה גם תכניס את התוכנה הזאת, שכולנו מבינים אותה משום מה. כן? כולנו מבינים את התוכנה, אתה יודע איך קוראים לה? ואהבת לרעך כמוך, פה. זו התוכנה שאלפיים שנה הקדוש ברוך הוא מנסה להכניס לנו במוח, ואנחנו בצורה עילגת ומטופשת לא פותחים את הראש לקבל את התוכנה הנפלאה. אולי זה הפסוק אלוהים ברא את העולם לאדם ישר, לאלו במשוך זה כבר לא חביב. כן, אומר טוב הרב חיים. אלוקים ביקש, ברא את האדם ישר, זה המקום היחידי הישר, והם ביקשו חשבונות. השם ירחמנו, יהי רצון בסייעתא דשמיא, שהשם ישמע תפילותינו, קנישתא חדא, שכן משתדלים שיהיה כאן בין החברים אהבה ואחווה ושלום ורעות. מהמקום הקטן הזה יהדהד. תעדד התוכנה הזאת בווי-פי, מצידי שזה יעדד בג'י-ג'י, מה אכפת לנו איך קוראים לזה? העיקר שאנשים יבקשו, בקש שלום ורודפהו. Hey.
עם ישראל
שיהיה בעזרת השם, זכות השיעורים האלה, בוא היה רבי, בוא, מה אתה מפחד? זה כול למסע. שנזכה בעזרת השם, שיהיה אהבת חינם בעם ישראל. אמן, אמן, כן ירצות.